החוקים החדשים של שימוש בטלפון סלולרי בזמן נסיעה. היום קבע בית המשפט העליון כי גם אם לא דיברתם בטלפון או סימסתם בזמן נהיגה, אתם מסתכנים בדוח של 1,000 שקל ושמונה נקודות. ישראל עיני, סגן מפקד משטרת התנועה הארצית, ערב טוב. ערב טוב, סיוון. אז היום אנחנו רואים את הפסיקה הזאת של בית המשפט העליון. בוא תעשה לנו סדר, מה מותר ומה אסור, מתי ניכנס, כי אנחנו קצת מבולבלים. טוב, ראינו באמת את הפסיקה, וללא ספק כל מה שהתרענו כאגף התנועה, ששימוש בטלפון היד בזמן נסיעה, זה כלי שמהווה סכנה ממשית גם לנהג, גם לנוסעים וגם למשתמשי הדרך. לא מדובר רק בשיחת טלפון, אלא היום שימוש בטלפון נייד, סיוון, זה מחשב נייד לכל דבר ועניין. אנשים במחשב הזה מסתכלים בוואטסאפ ומסתכלים במיילים ונכנסים לאתרי ניו-מדיה ולאתרים טכנולוגיים, כאשר כל זה בשעת נסיעה. לכן הסכנה היא סכנה מוחשית וממשית לכלל המשתמשים בדרך. לכן לא מחויב בעצם רק שיחת טלפון מעבר לקו השני. אפשר? אם החזקתי את הטלפון בזמן נהיגה, לא שוחחתי ולא שום דבר, סתם הוא היה למטה, אני מקבלת אוטומטי דוח ושמונה נקודות? חד משמעית, אנחנו יודעים שהחזקה, השימוש בטלפון היד. עכשיו, אנחנו מדברים בעצם, וניתן לראות את זה, אנחנו רואים את זה המון באכיפה שאנחנו מבצעים. הרי אנחנו מבצעים אכיפה היום באכיפה סמויה, אכיפה גלויה, אכיפה עם תצפיתנים, אכיפה עם משקפות. אנחנו פשוט רואים שגם אזרח שאוחז בטלפון ולא משוחח, רואים שהוא פשוט לא נמצא על הכביש למשך 3 שניות. מספיק שהוא הסיט מבט מטה למשך 3 שניות, כ-70 עד 95 מטרים הנהג בעצם נוסע לבד, הכלי נוסע לבד ללא נהג. ולכן אנחנו אומרים, מכיוון שהסכנה היא כל כך מוחשית, שבנושא הזה אנחנו לא מתפשרים. נושא האכיפה... מה גובה הכנס? אנחנו היום מדברים על כנס בסך 1,000 שקלים ושמונה נקודות. בעבר זה היה 4 נקודות והיום זה 8 נקודות, כי זה מעיד על החומרה של העבירה בהיסח הדעת. שאלה נוספת וחשובה, כשאני ברמזור, רמזור אדום, אז מותר לי לרגע להסתכל בטלפון כל עוד הרמזור אדום? כי אתה יודע, לפעמים יש נסיעות ארוכות. סיוון, יש עמידה סטטית ברמזור האדום. כאשר הרכב עומד ברמזור אדום והוא לא נע, ואנחנו מדברים ממש על מבט קצר לביט כלפי הפלאפון, אנחנו לא מגיעים לרזולוציה הזו ומבצעים אכיפה. אבל מומלץ לומר שגם בצומת, ברמזור אדום, אתם עדיין נמצאים על הכביש, אתם נמצאים בכביש שיש בו תנועה, יש בו כלי רכב, יש הולכי רגל, ותאמיני לי סיוון, שגם ברמזור זה מהווה סכנה ממשית. מה לגבי טלפון שעובד על ווייז וכן הלאה, כשהוא בעצם על מתקן כלשהו, גם אז אני אקבל דוח אם אני לרגע אסתכל או משהו כזה? מה ההנחיות לגבי... זה בסדר גמור, אנחנו ממליצים לעשות את זה טרם הנסיעה. אם בזמן הנסיעה הנהג ישתמש באפליקציה הזו, גם אם זה מודבק על שמשת הרכב, זה עדיין מהווה סיכון. זה עדיין מהווה סכנה לו ולמשתמשים הדרך. טרם נסיעה, מזינים את הכתובת בווייז ויוצאים לנסיעה בטוחה. אז אם הוא, מה שנקרא, משחק על המסלול רק כדי לראות, זה דוח, גם עם הטלפון על מתקן. אנחנו נתקענו בהמון נהגים שגם משחקים, ותאמיני לי סיוון, גם צופים בסרטונים במהלך נסיעה. ובנושא הזה אנחנו פשוט לא נתפשר. האכיפה היא תהיה אכיפה בריונית כנגד הנהג. בוא נדבר על שתייה, אכילה, מה לגבי כל הפעולות האלה? ראינו את אותו דוח על שתיית קפה וכן הלאה. תראי, בנושא הזה אנחנו, אם נראה נהג שבעצם הוא שותה קפה, אנחנו לא מדברים על זה, סיוון, לא לזה התכוון המשורר. אנחנו מדברים על באמת נהגים שהעיניים שלהם והראש שלהם מוסט מטה, והרכב בזיגזג. תאמיני לי סיוון, שהשוטרים שלנו יודעים להבחין בין עיקר לטפל, יודעים מה באמת משמעותי ואיפה באמת בוצע עבירת תנועה. אוקיי. אנחנו מאוד מודים לך שהגעת לעשות סדר. תודה. תודה, סיוון, ערב טוב. תודה רבה.